היי, אני גבי פישלר, בן 28 מתל אביב. הדאונהיל בשבילי זה מקום מפלט, זה תשוקה, להרגיש את האופניים, להרגיש את האדמה, זז אותך מתחת לרגליים, האופניים פשוט נגעצות הכל, אתה פשוט קופץ זמן אוויר, פשוט אין מילים, אחד הכיף שיכול להיות, ממליץ לכולם להיכנס לתחום, שיהיה אחלה. ומה נקרא? מניו אייל. יאללה. ספי, השימפנזה הרומנית. סי ליידי. אובה איר. סילנתי את גבי.
אני יורד מכאן. קוף רומני, זן אדיר. רוצים. אתה בסדר? יאי, המודפקה! היי! והיום עשינו סרט נחמד למיסטר גבון. נו גבון, איך היו הצילומים להיום? פיצוץ! כן? כן. איך הבוין? פיתה. פיתה. פיתה רומניה, לא עיראקית, רומניה. ומה, מה עם הנפילה שם בפודרה? איך, תסביר לקהל הצופה, איך עשית את זה? זה טכניקה, זה צריך לבוא במהירות, לתוך חור עם פודרה. במקום למשוך, לדחוף עם הגלגל הקדמי למטה, ואז עושים פרונט פליפ. זה לוקח אותך למקום שאתה מרגיש את האדמה, קרוב לאדמה. אתה תואם אותו, מרגיש אותו, כואב אותו, כואב אותו, טוב מאוד כואב אותו. תספר לי את זה לבוין. הבוין שלך יחלים, אל תדאג, הבוין. הקיצר, this is Fischler Production. Yeah, motherfucker.